שלום חברים וחברות, היום 5 בנובמבר 2015, זה יום שמדבר הרבה על מציאת הכוח האישי שלנו. אנחנו באים מכמה ימים קצת מבולגנים והשמיים שלנו בדיוק כמו השמיים בחוץ התמלאו קצת עננים ואובך. אז היום הוא לא יום להתפזר, כמו אתמול זה יום שחשוב שאנחנו נמשיך להיות בו ממוקדים על המטרות שלנו אם אנחנו רוצים להגיע להישגים. חוץ מזה, הירח בבטולה, ב-90 מעלות לשבתאי, מבקש מאיתנו לא להיות קטנוניים מדי, לא להשתלך באנשים מתוך המרמור האישי שלנו, ולהבין שהמציאות היא המציאות, ואנחנו לא צריכים היום, או יותר נכון, אנחנו צריכים להיזהר היום, לא להשליך דברים שמתרוצצים אצלנו בפנים על הסביבה, כי יכול להיות שהם קיימים רק אצלנו בראש או בלב, ולא בחוץ. חוץ מזה, יותר מאוחר יש מולות בין הירח לנפטון, וזה זמן באמת להבין שאנחנו צריכים לדעת מתי לשחרר, שאנחנו חיים בזרם שהוא גדול מאיתנו, שלא הכל בידיים שלנו. And we need to take it easy. שיהיה לנו יום מוצלח, אנחנו נתראה מחר. להתראות.